הלו! אשר! אה, חני, מה העניין? אשר, איפה אתה? משתזף עם בייגה שוחד בבניאס. איפה אני לך? אני עובד, מה זה איפה אני? אשר! נו. אשר, אני מזמינה את כולם לסדר אצלנו. לא, לא עוד פעם סדר פסח אצלנו, חני, באמת! את שכחת שפסח שעבר לקחנו שבועיים להוציא את הריח של דוד משה מהבית. וואי, וואי, מה חני, מה? אשר, תביא 30 מנות לשון? לא, תביא 35 למעלה, דוד אברהם וסוד אברהם בריא. חני, הוא לא דוד שלך, הוא מתחזה. את לא קלטת שהבן אדם הוא אתיופי? אשר! מה חני? זה מנה צמחונית, תביא לדוד בתיה. לא בתיה, מה, גם בתיה באה? וואי, את יודעת שבתיה נגעה לי בתחת? מה קרה לך, אשר? איך אתה מדבר? היא נשואה לאלי הקלפטומן, אני יודע. את יודעת שהוא גנב לי את המחזיק מפתחות של דפי דק? אשר, וואי. תעבור באיקאה, תביא קצת בפלסטיק, ותביא חסום, אבל צריך להביא כיסא לאליהו הנביא. יביא כיסא חשמלי בשבילי, די. מיציתי את הפורמט הזה של החיים, די. רוצה אשר. להגיע לעולם שכולו שקט. שקט! אשר, מתי עם קנדל? לא חני, בבקשה ממך, אנא ממך, אל תבשלי. פעם האחרונה שבישלת, זה נגמר בתלונה לכל בוטק. חני, בבקשה, חני, בואי נעשה בחוץ. למה אצלנו בבית? מה בחוץ? מה, במלון? זה הכל אינקלוד? לא, ביילו. אשר. וואלה, חדווה, בוקר טוב, התעוררת, כן. אשר, אני רוצה לשיר את הקושיות. את לא תשירי את הקושיות, את בן אדם בן 79, הקושיות שר ילד. אבישי שאל את הקושיות! אשר! וואלה, אשר, אני רוצה לחפש את האפיקומן. די, אבל חדווה, שנה שעברה מצאת את האפיקומן, קניתי לך סקטבורד, לא נגעת בו פעם אחת. באמת, די, בבקשה ממך. אשר! חני, אני יכול להגיד לך איזה מילה חמה לחג? בטח, איזה שאלה? את המרור של חיי. אך, אני ערקתם אותי. תגידי, עוד מייצרים את הכדור הזה שאתה בולע, הולך לישון צהריים ולא מתעורר?